אלון, משחק ראשון, אווירה יפה. אווירה מדהימה, צלם את הדגלים, תראה איזה יופי. צלמתי הכל. האמת שהאווירה מדהימה, משחק ראשון נגד, לדעתי, אחת משתי הקבוצות שמאומרות הגדולות ביותר לעלות ליגה. שיחקנו פשוט למופת, קבוצה ממושמעת, מאומנת, עמדנו נכון טקטית על המגרש. יש פה מאמן, באמת חבל על הזמן. ואני אומר את זה במחזור הראשון בכוונה, ראיתי גם קצת את האימונים, כמובן היינו בגביע. אתה רואה פה קבוצה של מאמן, חבר'ה צעירים, לוחמים, נתנו 200% על המגרש. חבל בסוף על הגול שחטפנו, אבל אתה יודע, ספגנו גול, אין מה לעשות. גם הגול שלנו הגיע מטעות של השוער שלהם. ובסך הכל אני חושב שהתוצאה דווקא די משקפת. ב-20 דקות האחרונות כבר היה לנו מאוד מאוד קשה לעמוד. אבל אתה יודע, ראינו פה היום ששמות לא מדברים, וכסף לא מדבר. ומי שרוצה יותר, נלחם יותר, מאמין יותר, גם כמעט ניצחנו את המשחק. חוויה, שני קהלים, התגעגענו לליגה, הליגה שלנו העונה, אתה יודע, איבדנו את הצפון, כולם השקיעו, מגיעים לפה שחקנים שלא דפקו בליגה הזאת, ולא יהיה פשוט, לא יהיה פה קל, לאף אחד. אנחנו קבוצה שאני חושב שקהל של יפו, באמת, אם רצו משהו, אם חיפשו משהו, אם ציפו למשהו, יש פה משהו שונה לגמרי, אחר לגמרי. יש פה באמת חבורה שאתה לא יכול לבוא בתלונה לאף שחקן. נתנו פה 200% כל שחקן ושחקן. אין לי מילים באמת. ראינו כדורגל. ראינו כדורגל. הרבה משמעת. אמרתי עוד פעם, הקבוצה שלנו מאוד מאוד ממושמעת טקטית, עומדת מאוד נכון על המגרש. מסירות, משחק המסירות. אתה רואה שהקבוצה, כל שחקן יודע איפה הוא עומד. אתה רואה שהמאמן פה חי את הקווים, חי על המגרש, מכוון אותם, מדריך אותם. ושוב פעם, זו תוצאה טובה בהתחשב ביריבה שנגדה שיחקנו. היה פה יריב מאוד מאוד קשה. ועמדנו הרבה הרבה מעבר לקוות, אתה יודע. נתנו פה אחלה של משחק. פתחנו את העונה לפני שבוע במשחק גביע נגד מחנה יהודה עם 5 שערים שיכלו להיות הרבה מעבר לזה, ואתה רואה שיש פה כדורגל, אתה יודע. אתה רואה שיש פה כדורגל, אתה רואה שיש פה קבוצה, אתה רואה שיש פה שחקנים, כל אחד יודע מה רוצים ממנו. העונה הזאת לדעתי אנחנו הולכים ליהנות מאוד, באמת. לא היה לנו כזה דבר. יפו, וכל הכבוד לשחקנים, כל הכבוד לאוהדים, כל הכבוד על הכל, אתה יודע. אז אנחנו עומדים ליהנות. כן, בלי ספק. תשמע, עוד פעם אני אומר לך, אי אפשר פה, העונה הזאת, אתה לא תוכל לבוא בתלונה לאף אחד, כי באמת, החבר'ה האלה פה נותנים 200%, פס לכאן, זה פחות משנה. יש פה חבורה של לוחמים, יש פה נינג'ות במגרש, וזה באמת כמו יחידה צבאית הקבוצה הזאת עומדת. היה תענוג לראות אותם. משחקים באמת, נותנים 200%, שירו פה עד טיפת הזעה האחרונה על המגרש. אין לי מילים, באמת, אין לי מילים, חם נורא, קשה נורא לשחק פה. לא ראו על השחקנים. יש פה יריבה שהם, באמת, כל שחקן שלהם זה בערך כמו 6 משכורות של שחקן של יפו. ולמרות הכל, תראה מה יצא. זאת אומרת שהכסף לא תמיד מדבר. לא תמיד, אבל אתה יודע, בסיכומו של יום אני חושב שזה מתיישר לקראת הסוף, אין מה לעשות. מרמורת, באמת קבוצה מאוד מאוד חזקה. שמעתי על משחקי אימון, הכל, אתה רואה שקבוצה חזקה, קבוצה שתדבר עד הסוף. בהחלט הם קוראים תיגר על העלייה, אין לי ספק. אין לנו הרבה זמן לנוח, יום שלישי עוד משחק. נכון, יום שלישי עוד משחק נגד מחנה יהודה. כולם לבוא. אני בטוח שהחבר'ה גם ירדו מהר למטה, אתה יודע, עם הראש לקרקע. ירדו עם הרגליים לקרקע, מאחר ובאמת, אתה יודע, מה שהיה המשחק שעבר, אני מאוד מקווה שלא נבוא באופוריה, ולא נראה לי שנגיע באופוריה, ליגה זה סיפור אחר לגמרי, ובוודאי שכולם לבוא. וזהו. אלון, התגעגעתי אליך. אני גם. תודה רבה. יאללה, אוהב אותך. יאללה, אח שלי. כל העונה הייתה איתי. אוהב. העונה אנחנו נעשה לסירוגים, נראה. אין סירוגים. לאט לאט. יאללה, מונקה, תודה. ביי.